אני הייתי ציונית נלהבת, הייתי בתנועת נוער בגרמניה, זה היה מנדט בינלאומי חבל השר, זה לא היה גרמניה, אמנם התושבים היו רובם גרמנים, אבל באופן, מבחינה מדינה זה היה מנדט בינלאומי. איזה תנועת נוער זאת הייתה? אל תשאלי אותי, אני יודעת ששם המנריכה הייתה רות יותר מנדט. על כל פנים, ואיך שהתרגשנו שקיבלנו בחנוכה תפוז יפו, והתרגשנו מאוד. באנו ארצה בשנת 35, היינו בתל אביב, גרנו בבית מלון ברחוב יונה הנביא, ושם גרנו כמה שבועות עד שסידרו לנו הקרובים שלנו דירה בירושלים. ואני התפעלתי ושאלתי, מה, גם השוטרים הם יהודים וגם כולם יהודים, איך זה? זה לא נתפס לי, זה היה לי הרגשה מאוד מאוד משונה. אבל חשבתי, אנשים כל כך אדיבים פה, זה יהודים, אנשים בארץ ישראל הם מאוד אדיבים, הם כל בוקר, בגלל זה שיש הרבה עולים חדשים, מכריזים איפה שהם גרים, שלא ישכחו שהם גרים בחוב יונה הנביא. אוקיי, בסוף התברר לי שעבר שם כל בוקר ערבי שצעק ענבים, ענבים. זה אחד הזיכרונות הראשונים שלי. אחר כך עברנו לירושלים והיינו כל השנים בירושלים. הלכתי לבית ספר, קודם בבית הילד, יחד עם כל הספרדים המיוחסים של ירושלים, גר בבית ספר פרטי, בשנה ראשונה שאני אלמד טוב עברית, ואחר כך עברתי לבית חינוך, בית חינוך לילדי עובדים, ושם כולם הלכו למחנות עולים, אז גם אני הלכתי למחנות עולים. להכשרה הלכו לקיבוצים, אבל למושב אף אחד. ואנחנו אמרנו, אנחנו, זאת גם חקלאות וזה גם ציונות וזה גם צריך, אז אנחנו רוצים ללכת למושב. ואז הלכנו לכפר יהושע, התפזרנו שם בין המשפחות, והיינו שם שנה, וזאת הייתה שנה מאוד מאוד משמעותית מבחינתי, כי היינו בתוך משפחה וראינו איך חיים ועבדנו בכל העבודות. עבדתם בעבודות של המשק? מה היה להם במשק? רפת? רפת, לול, תירס, הכל. גם פלחה. אני זוכרת את השורות הארוכות של התירס שהיינו צריכים לגלל. המדריכה שלי הייתה ממעוז, שמעיה גיטלה, והיא רצתה לשכנע אותי ללכת... גיטלה של אבשלום. מה? של אבשלום. כן, כן. היא רצתה לשכנע אותי שאני אלך לצפון ים המלח, כי צפון ים המלח היה הקיבוץ המאוחד. הם הלכו לשם. ואני לא רציתי. אני אמרתי, אני רוצה ללכת ל... למפעל החדש לחמדיה. כשאני באתי לחמדיה ב-43, זה היה כמו מחנה שבויים במדבר המערבי במלחמת העולם השנייה. בלי עץ, בלי ירק, סדריה אחת, רוחות חמים אחרי הצהריים, אי אפשר, זה היה נורא, זה היה ממש נורא. ואני באתי מכפר יהושע, ושם הרגשתי מאוד טוב, אז כל פעם נסעתי לכפר יהושע להתלונן על חמדיה, אז המושבניקית שלי אמרה, נומי,
נוף לא בא לבד, נוף יוצרים, גם בכפר יהושע זה היה ככה, ואתם תיצרו נוף. ועובדה שהיום אני קשורה לחמדיה, לא כל כך בגלל אנשים, ולא בגלל כל כך בגלל תיאוריות ואידיאלים, אלא בגלל המקום, כי יצרנו נוף, ואני אוהבת את המקום, אני לא יכולה לעזוב את המקום. חשמל לא היה, הייתה מנורת נפט, ובחדר האוכל היה לוקס. הרכבת עברה פה כל יום, וכל יום הייתה לנו שריפה, כי הקטר הציט, הציט את השדות, ואנחנו רצנו עם סכים רטובים מפה עד חמדיה למעלה לחבות את האש. אני עבדתי די מוקדם בחמדיה, כי הייתי כאילו חקלאית, ואני ועליזה עבדנו בשדה, נתנו לנו בהמה, ועבדנו בשדה. מאוד פרימיטיבי, מאוד, אבל מאוד היינו מאושרים, היינו צעירים, ועשינו מה שרצינו. לא הלכנו לצפון ים המלח ולא למרוז ולא לשום מקום, ואנחנו לא הגדרנו את עצמנו, ואנחנו נורא, אנחנו חיינו כמו שרצינו. אמרו לי לנסוע עם הכביסה לאפיקים בשביל לחבש שם. בסדר, ובחזרה יהיה בסדר. נסעתי לאפיקים, סכים עם כביסה, חיבסתי שם, היה מאוד נחמד, וכשהכביסה הייתה רטובה, הכניסו בחזרה לסכים, והמיסו על הרוחם. הייתי צריכה לחזור עם הכביסה ברכבת, כי ברכבת העמק, ביד אפיקים שנקרא תחנת ארלוזורוב, הייתה תחנה שמגיעה לבית שאן. ועזרו לי להמיס את הסכים על הרכבת, היה איתי עוד בחור ששמו צרלה, הדוד של אמיר ארגמן, והמסנו את הסכים ונסענו ברכבת עד בית שאן. ובבית שאן היה מדובר, ככה היה מדובר עם סידור עבודה של חמדיה, שבבית שאן יחכה לנו עגלה וסוסה, ויקחו אותנו עם הכביסה לחמדיה. הגענו בערב מאוחר, לילה חושך, חורף, לתחנת הרכבת בבית שאן, אנחנו יורדים, מורידים את הכביסה, יושבים על הכביסה ומחכים ומחכים ומחכים, אין עגלה, אין סוס ואין אף אחד מחמדיה. אז צ'רלה אמר לי, תשמעי נעמי, תשארי עד פה עם הכביסה ואני אלך דרך התועה לביתה להביא משהו שיקחו אותנו הביתה. אז אמרתי, לא, אני לא יישב פה על הכביסה יחד עם כל הערבים, כי בית שאן הייתה ערבית, כל התחנה הייתה רק ערבית. אני לא נשארת פה לבד, אני מפחדת, תישאר אתה פה עם הכביסה, אני אלך הביתה. ואיפה שהיום הצים, המרכז, היה מחנה צבא של הסודנים במלחמת העולם השנייה.
ואני החלטתי שאני הולכת, גיבורה, כי את בללכת, אני פחות מפחדת מאשר לשבת על מקום אחד. אני עוברת על יד המחנה הזה, והסודנים עם השיניים הלבנות, אני רואה רק שיניים לבנות, ואני רצה, רצה דרך התואל, הביתה מפחדת פחד מוות, מגיעה דרך השדות לחדר האוכל, ואני מגשת לסדרון העבודה, ואומר, מה זה? אז הוא אומר, מה את עושה פה? אז הוא אומר, אתם לא שלחתם עגלה. אוי, שכחנו. אני אשלח עגלה. בסדר, אז אני כבר לא חזרתי, בצבע להגיע וזה. אבל את העניין הזה אני לא יכולה לשכוח, את ההליכה הזאת, דרך המחנה הזה של הסודנים, והסביבה הייתה רק ערבית, אנחנו היינו היהודים היחידים פה. יעקב היה בצבא הבריטי, והוא היה בא לחופש, אז הכרתי אותו. המגורים שלכם בין השאר היו בעמדה. בהתחלה באוהל, גרנו בו. קודם כשאני באתי, גרתי בחוץ על סכין של תבועה. על זה שכבנו כל לילה. לא היו. לא היה שום דבר. יעקב היה שומר מים, והיו מזיזים את האבנים, היו ימי מים, היו מים, ימים שאנחנו קיבלנו את המים, וימים שבית שאן קיבלו את המים. ויעקב שמר שזה יהיה כמו שצריך. איפה התחתנתם? לקחנו את אריאל ואת עוד מישהו אחד, את וולך, ונסענו לכפר יחזקאל, לרב, הוצאנו אותו מהרפת, והוא חיתן אותנו. אחרי שהתחתנו כאילו, נסענו לאפולה ואכלנו גלידה. כשנכנסנו כאילו לחדר משפחה, אז עברנו לעמדה על יד השער. יואב נולד בפברואר, ואז יש המלטה בדיר. והמלטה בדיר, אז ברוך השם, הגדיים פועים כל הזמן, כל הזמן פועים, ואני שומעת את הפייה הזאת, ואני חושבת על יואב שהוא בבית ילדים, כי לא היה מקום אחר, היה בבית ילדים. אז הייתי הולכת בלילה, לא היו גם מדרכות, נעלתי מגפיים והלכתי לראות אם הוא בסדר, יואב, בבית ילדים. אבל יום אחד אני פחדתי פחד מוות, כי אז היה פדאיון. כל הזמן משהו הסתובב מסביב לעמדה, ואני נורא פחדתי להיות לבד, פחדתי. בסוף התברר שהפרדה ברחה והסתובבה מסביב לעמדה כל הלילה, ואני נורא פחדתי. אני לא ידעתי שזאת הפרדה. ואז אמרתי ליעקב, אני לא נשארת פה לבד, אנחנו עולים למעלה. לא היו תנאים ילדתי. לא היה חום ולא היה אור ולא היה כלום. אפילו אם רצית, לא יכולת, כי לא היה לך איפה. בקושי היה בעמדה הזאת מקום למיטה לשנינו. פשוט
זה היה גם הכרח המציאות, כי זה מעבר לאידיאולוגיה ולקיבוץ ולכל מיני דברים, בואי לא נערבב את זה, לא היו תנאים. התנאים הכי טובים שהיו נתנו לילדים בבתים אחרים, שאפשר היה לחמם אותם ושהיה אור ושאפשר היה לחיות שם. יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לבית. חלפו האבירים, חצי מעברה, וטלטלים הפכו סיבה בינתיים. עבר על חוף ירדן, כמו מאומה לא קרה, אותה הדומיה וגם אותה התפורה. כשהתחילו לבוא ילדים, אז אני כבר עבדתי עם הילדים. לא היו חיתולים מנייר. חפה. כל יום, בצריף הזה של מהפכים שנקרא מקלחת, ושהיה צריך לשאוף את המים קודם, לפני שהם יהיו בתוך הברזים, ולהדליק את הבוילר, מהסולר בשביל שהמים יתחממו, זה סיפור שלם. אז כל יום היו מחפשים חיתולים, ובחורף היינו שמים אותם מסביב לתנור נפט בשביל הכל היה מאוד פרימיטיבי, אבל כל כך ברור וכל כך נכון מצידנו, שלא, זה ככה זה היה, ככה חיינו. אנחנו ידענו שאם אנחנו נתאחד עם הגרעין הזה, אנחנו נצטרך להגדיר את עצמנו לחבר הקבוצות. ואז כבר היה קרע, כאילו קרע, אני אומרת קרע, זה לא היה בדיוק קרע, אבל זה היה קרע בין החברים, שכאלה שהסכימו וכאלה שלא הסכימו. אלה שרצו להיות בקיבוץ המאוחד, ואלה שהסכימו להתאחד איתם, ובזה להגדיר את עצמם לחבר הקבוצות. והייתה אווירה יותר אחורה. בסוף התחברנו עם נווה איתן ועברנו כאילו לחבר הקבוצות, אז הם עברו לחפציבה. כן. הם עברו לחפציבה וזה היה כאילו, זה היה הפילוג. דיונים מאוד רציניים על מעבר ללינה משפחתית. אז אני כבר הייתי מחוץ לעסק. כבר לא הייתי. כבר בעצם אני עבדתי כבר באורנים. היית נגד הלינה המשפחתית, למה? שידעתי שזה יהרוס את הקיבוץ. למה? עובדה שזה באמת ככה. כל הבנים הראשונים שעזבו, הם כולם באים לבקר אותי. אז אני שואלת,
מה זה? אז מה יעל אומרת? כי את מהדור של ההורים שלהם. כן. אבל זה לא רק זה, החינוך המשותף, ובית הילדים, והקיבוץ כמו שהוא היה אז, באמת קיבוץ, עשה משהו. משהו שהם לא יכולים להתעלם מזה. זה, זה, זה משהו אחר לגמרי. אחרי שנים, כשהייתי שנים בחמדיה, אני מסתכלת החוצה ואני רואה את הנוף פה, אז אני שואלת כמה שהיא צדקה. איזה נוף יש לנו פה? ואנחנו יצרנו אותו. ואני יצרתי אותו. וזה משהו. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, תנור גדול לבנר, ואש תמיד טבעה, וחלונות שבעה וערובה גבוהה. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, אני תנור גדול לבנר, ואש תמיד טבעה. בבית חלומותיי שלי, אשר בנר, אל בית חלומותיי, המסויד לבן, הגפן תטפס ישר מהבוסטן, פרוק גם תאנה יהיו לי כמובן. בבית חלומותיי, המסויד לבן, הגפן תטפס אליי, ישר מן הבוסטן. אל בית חלומותיי שלי, המסויד כולו לבן. על בית חלומותיי, הלא איני יודעת כלום, ככל חלומותיי, אפל הוא וחתום, ולי הוא מחכה בסבלנות אל שם, אולי בראש הרים, אולי על חוף הים, אולי הוא בית חומה, נטוש ונעזר, אולי הוא צריף קטן, אולי מגדל שנהר, דבר אחד עליו, ידוע לי עכשיו,